בעזר השם, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע בכל הברכות ובכל מילי דמיטב. כל אשר תעשו ונעשה בבשר בטהרה נצליח, אמן. תודה, תודה, תודה. רבותיי, שיעור מסכם שלי של השבוע, שיעור חמישי, יום חמישי, לקראת שבת. השבוע דיברנו במשך כל השבוע על מה זה, מה היתרון בלהיות בן תורה, מה השכר של להיות בן תורה, מה השכר של ההורים שמשאירים בן תורה, והתקדמנו אחר כך למה שאומרת הגמרא בפסחים, ממתת עמוד ב', שגדולה שנאת עמי הארץ ששונאים תלמידי חכמים, תלמיד חכם, משנאה ששונאים אקום עובדי אלילים את ישראל. ואז משם המשכנו בקריית אתא, מה זה אוהב השם באמת, מה זה נאמן לקדוש ברוך הוא. ואתמול יום רביעי בחולון דיברנו מה ההבדל בין עשיו ליעקב, מה זה להיות יהודי באמת. והיום בשיעור שלי, היום אני מסכם את השיעור הזה במושג חדש שבזים לו פה במדינת ישראל, במושג חדש שנהיה סלנג בלשון של כל אדם שקצת מחובר לרשתות שתפסו את כולם כדג ברשת. ואני הערב רוצה לשאול אתכם שאלות, לא אתם אותי, אני אשאל אתכם שאלות. ובעזרת השם נשיג פה מסקנות כולם ביחד ונתחזק. אני מקווה שהיום נדע רבי מרדכי, האם כדאי להיות יהודי? היום נדע כולנו האם כדאי להיות בן תורה. היום נדע כולנו האם רצוי לחזור בכלל בתשובה, או שזה מושג גס מאוד. היום נדע כולנו בכלל האם שווה לגדל ילדים בבית תורני ולשלוח אותם לתלמודי תורה. למה אני צריך את זה? היום נלמד כולם ביחד מה היתרון של אדם שיש לו כיפה, זקן, ומקיים את התורה באמת. אבל היום נדע להבדיל דבר אחד. היום אין פה מושגים, לא חרדי, לא דתי, לא ציוני, לא חילוני, לא מסורתי, ולא מוסר של תי, ולא מסור של בוש, ולא אתאיסט, ולא חצי מאמין. היום כל המושגים האלה לפח זבל. היום כל המושגים בפח השפע. האם יש מושג אחד? אלוקים, תורה, יהודי אמיתי. כדאי, שווה, צריך או לא? אנחנו נגלה את זה היום אחרי השיעור בעזרת השם. אבל אני אשאל אתכם שאלה ראשונה. הדור הזה סובל, כן או לא? מה אתה אומר צדיק שלי? הדור סובל? הדור מבולבל? חופשי. הדור שרות? כבוד לבני אדם נשאר פה? יש כבוד בבני אדם? בין אחים אין כבוד. בין ילדים להורים אין כבוד. בין השכנים אין כבוד. הדור עובר צער שלא נראה מאז ומעולם, כן או לא? יש בעיות שלא חלמנו עליהן מאז בריאת העולם, כן או לא? תענו לי. מי היה פה רוצה ילד נרקומן? יש פה בן אדם שרוצה בחור ילד נרקומן בבית? לא היית רוצה. היית רוצה בבית שלך סוחר סמים? אחד שמוכר סמים לבתים? אחד שמוכר סקיות עם גרם של קמח? היית רוצה ילד כל היום קונה אצבעות, טוף, בוף? מעשן, מוכר, גלגל? הייתם רוצים? מי אוסר את זה? הקדוש ברוך הוא. מי אוסר עלינו את הסמים? אבא שבשמיים. הייתם רוצים ילד אלכוהוליסט? ילד שכל היום מכור לוויסקי? לוודקה גרגוס? אף כל היום כמו יונאי מלא של זית? מי אוסר את זה? הקדוש ברוך הוא.
הייתם רוצים ילד שירצח על ידי מישהו? הייתם רוצים ילד שרוצח מישהו? מי אוסר את זה? הקדוש ברוך הוא. הייתם רוצים ילד שיקלל אתכם, יגנוב אתכם, ירמוס אתכם, יסבך אתכם עם עורכי דינים, יבקש קנטינות? מי מונע מילד כזה להיות כזה? הקדוש ברוך הוא. מי מונע מאיתנו להיות חיות? הקדוש ברוך הוא. אז למה בזים במדינה הזאת להדתה? למה יש מושג חדש שנקרא הדתה? מה רע בהדתה? מה רע בלהתייעד? לא הבנתי, מה רע בלהיות יהודי? אולי תסבירו לי, אולי אני לא מבין. להיות יהודי זה להיות שמח בלי אלכוהול. להיות יהודי זה להיות סחי, מבסוט, בלי סמים. היום ילדים אתה רואה אותם בדרכים, הרוגים, משתייה וסמים. מי מונע את זה מאיתנו? הקדוש ברוך הוא. הדור של היום מכור לדיסקוטקים וברים. מה אומר הקדוש ברוך הוא? למקומות כאלה לא ללכת. למה? יש שם מוזיקה שהיא מכניסה לראש טומאה, יש שם אנשים טמאים, יש שם אלכוהול שמטמא, יש שם סמים שמשבשים. מי מונע מאיתנו ילדים מסתולים? הספר תורה, הקדוש ברוך הוא. מי מונע ילדים הרוגים בכבישים? הקדוש ברוך הוא. למה בזים להדתה? מי שומר על שלום בית יותר מהקדוש ברוך הוא? יש עוד מישהו בריאה בעולם ששומרת על שלום בית יותר מהקדוש ברוך הוא? פעם פתחתם גמרא מסכת סוטה? ראיתם שהקדוש ברוך הוא שם כותב שאני מוכן לקחת את השם שלי לפורר מעל פני המים רק כדי שלא יהיה גירושים בישראל? בזמן שאנשים פה מתגרשים על ימין ועל שמאל, הקדוש ברוך הוא בוכה שמתגרשים? למה בזים להדתה? מה רבה להיות יהודי? מה רבה להיות עם כיפה חרדי בן תורה אמיתי? מה רע? אדם ששומר תורה ומצוות, הוא נמנע מכל הצרות, אומרת הגמרא. למה? שבזמן שבן אדם שומר תורה ומצוות באמת, אז הוא נשמר ושומר על עצמו. כל דבר בחיים שתיקחו, תראו שהתורה היא מגנה ומצלה לאדם. אישה מהבוקר שלה. אם היא מקיימת תורה ומצוות, זאת אישה שלא תראה צרות בחיים שלה. אם היא בבוקר קמה, מתפללת, מתפללת על עצמה, על הקרובים שלה, אוכלת מה שמותר, הולכת למקומות שמותר, מסתכלת רק על מה שמותר, איזה צרה כבר יהיה לה? אם היא לא מפלרטטת עם דברים בעבודה שלה, מה שהתורה אוסרת, זאת אישה שתבגוד? אם היא לא הולכת לעבודה ומסתכלת על בחורים ומחייכת וקורצת עיניים ומפילה אותם בקריצה, זאת אישה שיבואו לפתות אותה? מה רבה להתייעד להיות הדתה, להיות יהודי? למה אישה מתנגדת שבעלה יהיה יתייעד להיות יהודי? הרי אם הוא יהיה בן תורה הוא לא יבגוד בך, כי התורה אוסרת. אם הוא יהיה בן תורה הוא לא יגנוב מאחרים, כי התורה אוסרת. אם הוא יהיה בן תורה אמיתי הוא לא יעזוב את הילדים שלך, כי התורה אוסרת. אם הוא יהיה בן תורה אמיתי, הוא ייתן לך את הכבוד שראוי לך שאפילו לא חלמת לקבל אותו, כי התורה מתירה את זה. מה רבה להיות יהודי? למה יש שנאה עצומה ליהדות? למה יש שנאה עצומה לתורה ולמקיימיה? כי מקנאים בה. כי לא מסוגלים להיות כמוה. לא מסוגלים להיות כאלה פשוטים, ענוותנים, משפילים את עצמם. יודעים שמלכותו בכל משלה. אם היינו מחנכים ילדים לתורה, לא היינו צריכים לשלוח להם קנטינה. אם היינו מחנכים ילדים לתורה, לברוח מהכבוד,
אז אם היו פוגעים בו, הוא לא היה מחזיר דקירה. הוא היה אומר, מגיע לי מתנה מהקדוש ברוך הוא. היינו מגדלים ילדים לתורה, שהם היו רבים אחר לחנייה, הוא היה אומר, אחי, אתה טוען שזה שלך, במקומך יושיבוך, את שלך ייתנו לך, בשמך יקראו לך, כנס תכנה, אני אמצא חנייה שנמצא לי. במקום להתווכח ולתת לו מברק בלב, ולהשאיר חמישה יתומים ואישה אלמנה. מי גורם לאדם להישמר? ההתייעדות, היהדות, התורה, אלוקים. מה רע בלהיות הדתה שצורכים על זה כל יום? הנה שוב הדתה ושוב הדתה. מה רע בלגדל בילדים יהודים? כמה ילדות היום מסכנות הולכות עם ערבים? כמה הולכות עם פייק וטייק ומוחמד ואלי? עשרות אלפים, למה? כי ההורים לא גידלו אותם על הדתה. שלחו אותם לבתי ספר מעורבים. איפה שיש שמה, ישראלים וערבים. מתקשרת אליי בוכה, אתה יכול לדבר עם הבת שלי? מה קרה? היא יוצאת עם ערבים מג'אסר. מה את רוצה שאני אעשה? תדבר איתה, תבקש ממנה, תתחנן אליה, תבכה לה, תתפלל עליה, תברך אותי, תעשה, תגיד לי. תגידי לי, איפה היא למדה? איזה בית ספר חילוני, ממלכתי? שם לומדים בנים בנות ביחד? מה רצית שיצא ממנה? רבותיי, מי שהולך לדיסקוטקים הוא אנטי תורה. הוא שונא תורה. ואחר כך מה הם אומרים? הוטרדתי, נאנסתי, הושפלתי, התבזיתי, השתכרתי, שיקרו אותי, חרפנו אותי, דחפו לי כדור, שמו לי קרטון, שמו לי ניילון, שמו לי זה, שמו לי בקוס, שמו לי פה, חרפנו אותי. כמה ישבתי עם ילדים ששמו להם את האצבע הזה בקוס, את איך זה נקרא, קרטון הזה. אבא בוכה, הבן שלי השתגע! שמו לו קרטון בקוס! שמו לו כדור, חרפנו אותו! למה שלחת לדי דיסקוטק? למה? אם הייתה הדתה והייתה יהדות, ילד היה הולך למקומות האלה? מה רצת שאתה הולך לדיסקוטק? אתה הולך למקומות של זימה, ניוף, בגידות, מבטים אסורים, שתייה אסורה, נשים שוטות, גברים מתמסטלים, פליקים, אשם, גיהנום מלא אדמות זה. אחר כך אתה אומר איך מצאו את הבת שלי בשירותים זרוקה? איך שלחת אותה לשם? אם היית שלח אותה למדרשייה לשיעור של הרבנית ורד ציאני, מה היא כבר הייתה חוזרת? יותר מכבדת את ההורים שלה? אז במקום נשיקה ביד של אבא, נשיקה גם על הכף וגם בתוך היד, שש בימים, רצוף, מחמירה? מה רע ביהדות? מה מלמדים רבנים בשיעורים שלהם? להרביץ להורים? זה יש איפה שאין יהדות! מה רע בילדים שולחים לשיעורי תורה בערב? הם יחזרו הביתה יותר וטרנים, יותר סלחנים, יותר רחמנים. ואם הוא הלך לכדורגל, איך הוא היה חוזר? עם 2,500 כללות, השופט בן של יונה. והכוון עיוור. ואימא שלו באופסייד. ואבא שלו על כיסא גלגלים. זה כי הוא לא הלך למקום של, למקום של יהדות. זה כי אתה אנטי הדתה. זה כי אתה שומע הדתה, אתה מתחרפן, כי אתה שמאלני, ציוני. אתה שונא תורה ויהדות. אל תהיה מופתע למה הבן שלך יצא כזה נרקומן בתאילנד, אוכל ג'וקים בתאילנד. אל תצא מופתע למה הבת שלך נרקומנית, שוקלת 38 גרם. כי אתה בגיל 70 אחרי גירושים הלכת חיית עם פיליפינית. כי אתה אנטי הדתה. אל תשאל למה הבן שלך נהיה סוחר סמים. כי במקום להסתובב עם בני תורה ברחובות, עם בני תורה בכוללים, הוא מסתובב עם מה? פושטקים ברחובות על הכבישים. אומרת הגמרא מסכת עירובין, כל הצרות שאדם יש עליו הוא מביא על עצמו. למה? כי הוא שונא את התורה שלו ואת אלוקים. אם הוא היה אוהב תורה ואלוקים,
הוא היה נשמע לכל מה שכתוב בתורה, ואין בתורה הזאת שום דבר לא טוב. התורה הזאת מונעת מאדם להיות סוחר סמים, להיות נרקומן, להיות מאמר. כמה הורים בוכים לי שהבנים שלהם נפלו להימורים. אם הבן שלך היה שונא את הכסף ואוהב את התורה, הוא לא היה מאמר. אם הוא היה שונא גשמיות, אוהב רוחניות, הוא לא היה נופל להימורים. אם הבן שלך היה גודל על רוח ולא על גשם, אז הוא היה מעיף אנשים באוויר במקום להוריד אותם לרצפה, לקרקע, לאדמה. למה הורים בוכים רק כשמאוחר? הרב תציל אותי, הבת שלי ככה, הבן שלי ככה. כי הוא היה נגד התורה, נגד ההדתה. הוא היה נגד יהדות. כמה ילדים נפטרו מסמים? כמה ילדים נגמרו מהנרקומניות? אם הייתה תורה והייתה יהדות, הם היו מגיעים לסמים? אם היו גודלים בכוללים, הם היו עושים סמים על הסטנדר? אתה חושב שהוא היה פותח גמרא בבא מציע ועושה פס? פסים עושים על שולחן של חבר! פסים לא עושים בכוללים! שבאים לשיעור תורה לא מטרידים פה אחד את השני. נשים בצד שלהם, גברים בצד שלהם. היא לא יכולה לבוא להגיד אחרי 40 שנה, הוא התנדנד איתי בכיסא, באוטובוס, התריד אותי לפני 40 שנה. פה לא יושבים ביחד, פה יושבים לחוד. פה יש גבולות. פה יש הדתה. פה את לא יכולה להגיד שאני התרעתי אותך, כי את היית שם, אני פה. אנחנו הפרדנו בינינו. עם ישראל זה עם שיודע להפריד. באוטובוס, עליתי לאוטובוס, אומרת איזה ציונית כופרת שמאלנית עם מחשימה. עליתי לאוטובוס ואי אפשר היה להגיע לצד שכי הם יושבים בנפרד. הם יושבים בנפרד כדי שלא תתלונני בעוד 20 שנה, שהטרידו אותך ונגעו בך וצפטו אותך. או שמו לך רגל ברחבה כדי שלא יהיה פנדל בדקה ה-90. בגלל זה את יושבת מאחורה ואני מקדימה, כי אני העיניים שלי זה עיניים של השם ירחם. אז הקדוש בחוץ שנראה את הכביש, ואת תראי את הראש שלי, ולא נסתכל אחד על השני, ואחרי 20 דקות נגיע לאשת איש, כי זה הדתה, זה גבול. תורה זה גבולות, זה חוקים, זה מה אסור, מה מותר, למה אסור, למה מותר. הבת שלי עושה נהיגה מונעת. התקשרה לנהיגה המונעת. אמרתי לה, אם זה תלוי ברישיון, תהיה בלי רישיון. אבל בשום פנים ואופן את לא הולכת ללימוד של נהיגה מונעת עם גברים. ברוך השם שיש לימוד רק לנשים. בבני ברק פעם ב... תיסי 400 קילומטר. אבל שלא תפלי במראות והמבטים עם גבר אחר. כי ממבט קטן, שיחה קטנה, תעזור לי רגע. ואיזה מתוק הוא, איך אוהב לעזור שהיא נזקקת? פס, איזה מאמי הוא. והוא עושה את זה לשם שמיים. עד שהוא קורא את הסדינים. כמה סיפורים כאלה במשרד שלי. איך זה התחיל? תספרי לי, אני מוכן לעזור לך בתנאי אחד. רק שתספרי לי איך זה התחיל. אמרה, משיחה קטנה, מהודעה קטנה, מעזרה קטנה, מפלירטות קטן, ממשחק של מילים. ממשחק של מבטים, הגענו לחדרי חדרים. זה מצחיק, אבל זה נכון. זה מצחיק, אבל זה נכון. אם הייתה הדתה, הייתה הפרדה. נשים מסתדרות עם נשים, ברוך השם. אנחנו מסתדרים בינינו, ברוך השם. אשתי צריכה להיכנס למקום שיש בהם שם גברים? מה, לא לימדה אותנו התורה על בוריה הצדיקה? אשת רבי מאיר בר לנס, ביתו של חנינה בן תרדיון, אחד מעשרת הרוגי מלכות, הייתה מלמדת תורה ברבים קודש קודשים. רבי מאיר בחן אותה והיא נפלה בייחוד. עלתה לגג ונפלה ונפטרה במקום. יש אומרים התאבדה, יש אומרים נפלה מצער. הייתה הולכת עם תפילין וטלית,
קדושה, בת של קדושים, אישה של קודש קודשים. קלו דעת, היא לא הסכימה עם זה, הוא הוכיח לה שזה נכון. אם הייתם יודעים כמה נשים בוגדות בבעלים שלהם, אך אם הייתם יודעים, זה כי אין הדדה, כי אין הפרדה, כי אין יהדות, כי אין תורה, כי אין אלוקים! ואז אחר כך היא קוברת את הילדים שלה, כי זה הבטחה אלוקית. אישה שבגדה בעלה ולא עשתה תשובה, תראה במיטת וצער ילדיה. אין הדתה. שאין הדתה אז צועקים לא לשחוט אפרוחים אצל אבי דוד. עומדים באולגה כל הציונים השמאלנים, שונא תורה ואלוקים, וצורכים על משפחת דוד, פה לא עושים תרנגולים ותרנגולות וכפרות. הם לא אוכלים בשר בהמות. אבל לעשות הפלות שלומי, זה מצווה מדאורייתא. לרצוח ילדים בבטן, אני בעד. אישה שהיא פילה. היא פילה ילדיה בידיה, הקדוש ברוך הוא יפיל את ילדיה. אישה שנגע עם ידיה בבטנה, הקדוש ברוך הוא נוגע בילדיה. אומר הקדוש ברוך הוא, את נגעת עם היד שלך בבטן, אני אגע עם הבא, אני אגע בילדים שלך. לעשות הפעלה במדינה הזאת זהו מצווה, אפילו עוזרים לך, מסבסדים לך. אבל לעשות, לשחוט תרנגולות, לאכול בהמה, שאין השמחה בלא בשר ויין. אין הדתה, אין יהדות, הכל הפוך. מישהו פה היה רוצה בן שיצא מהארון? או שאיזה בת שיצא מאיזה ארונית? לא, מישהו פה רוצה לרסס סמכי 9,000 איזה ג'וק? מישהו היה רוצה איזה ג'וק קטן בבית? שאין הדתה, אז יוצאים לך ג'וקי מהארון. שאתה מגדל עדים בתל אביב, ששם זה אנטי הדתה, שאפילו ראש העיר שלהם נקרא על שם בהמה חולדאי, על שם של חולדה, ואין שם הדתה, אז כולם יוצאים מחברים. זה כי אין הדתה. ושאין הדתה, ומעבירים ספר תורה, סוגרים אותו לשעתיים בלבד, באישור המשטרה. אבל שאין הדתה, עושים 3 ימים כל תל אביב סגורה, בשביל הומואים וגאים. זה שאין הדתה. בזים לתורה. אתה רוצה להכניס ספר תורה? שעתיים, יש לך אישור עם ליווי משטרתי. אתה רוצה אנטי הדתה? גאים? 3 ימים הכל סגור למענכם. תתגאו, תתגאו. פירקו את המדינה. בירת ההומואים והלסביות בעולם זו העיר תל אביב. זה כי אין הדתה. אנשים פותחים ברים. פותחים דיסקוטקים ברחובות. מטונפים, רשאים. כולם מצלמים, כולם באים, כולם נהנים. אבל בן אדם סוגר חנות בשבת, אותו קונסים. זה כי אין הדתה. לאן הגענו? מי שמגדל לתורה, מי שולח בן לתלמוד תורה ועוקב אחריו. כי בכל מקום יש שירותים, גם בבית כנסת פה יש שירותים. בכל מקום קדוש יש קצת תומה. צריך תמיד להיות עם יד על הדופק, עם עין, תמיד לראות. אבל אם שגדלת לתורה, מה יצמא ילד אם הוא בן תורה? הרי אם הוא לומד תורה, התורה מלמדת כבוד להורים. התורה מלמדת כיבוד אביהם, כיבוד מורים, כיבוד חברים, הכנסת אורחים, ביקור חולים, להלוות בלי ריבית, לכבד את אבא ואימא, להתחזק במידות, לשנות את האופי, לא להיות עקשן, להיות רחמן. אם אתה מלמד על זה בן תורה ואתה מכניס לו הדתה, מה הוא כבר יכול להיות? אם אתה מלמד לו להרוג ג'וק אסור, נראה לך שהוא יפגע באצבע של ילד?
אבל אם אתה אומר לו סרטים של רצח ו-Need for Speed ו-40 Speed, ומהיר ועצבני, אתה יודע איזה מהיר הוא יהיה לך לבית סוהר ואיזה עצבני הוא יהיה לך בתא? אם אתה מגדל ילדים לראות Wonder Woman, תצא לך ילדה שהולכת עם 14 גויים בשעה. זה מה שאתה מראה לילדים? זה מה שאנחנו פה במדינה רוצים? ילדים כאלה הם תונפים? מה רבה דתה? שהבב שלך הולכת עם יהודי בן תורה, רחמן, ביישן, גומל חסדים, מבטרים אחד לשני, אוהבים אחד את השני לנצח, לא מסתכלים על אחרים מלבד אחד על השני, עושים כבוד אחד לשני, מגדים ילדים לתפארת אחד למען השני. אה רביאל, מה רבה הדתה כפרה לך? מה רבה הדתה? לא מבין מה הם מתנגדים להדתה, שבזכות ההדתה והאלוקים והתורה יש את החוקים הכי יפים בעולם. לא תרצח, לא תגנוב, לא תנאף, לא תחמוד. איפה מלמדים אותנו לא לקנות אחד בשני? בהדתה. רבותיי, כל השאלות ששואלים אותנו, איך אתה יכול לעזור לי, הבן שנפל לסמים, לאלכוהול, לזה, היא בגדה בו, הוא בגד בי, הוא הולך עם גויה, יש ילדים גויים, נכדים גויים. אם רק היינו משורש דבקים בעדתה, לא היינו מסתבכים עם הצרה הזאת. אם היינו משורש דבקים בעדתה, אז היו אצלנו ילדים יהודים שמכבדים גם אותך. אם הייתה הדתה, הייתה מוסר, היה ערכים, היה דרך ארץ. אף פעם בעולם לא התנגדו לתורה כמו בדור שלנו. ההורים שלנו רחוקים מתורה ומצוות, אבל לא הייתה להם התנגדות להדתה. לכן חיו בקומה אחת ארבעה שכנים, דלתות פתוחות בלי מנעולים, ולא גנבו אחד מן השני. היום יש לך 7 מנעולים, 8 מצלמות DVR, HD, וגונבים מוצאים את המוח ובורחים. זה כי אין הדתה, מרדכי. זה כי בזים להדתה. אם הייתה הדתה, לא היו פריצות בבתים ובחנויות. לא היה צריך ביטוחים, כי יש הדתה. אם הייתה הדתה, לא היה צריך בתי סוהר ותאים, כי לא היו תואים, כי כך כתב אלוקים. זה מתי שיש הדתה. אתה הבנת מה היתרון של הדתה שהמדינה הזאת לא רוצה? שבזה לה? אבא ששולח את הבן שלו לבית ספר אנטי הדתה או לא יהודי או לא תלמוד תורני, זה אבא מתונף. זה אבא שצריך לקבור את עצמו מבושה. זה אבא שצריך להתבייש בכלל שהוא בן תורה או ששוקל להיות יהודי מתישהו. כשהבת שלך תלך עם חברים בגיל 12 ו-13 ותחליף אותם כמו גרביים, אתה תבין שהייתה צריכה להיות הדתה. כשהבת שלך יום אחד בלוד תכניס לך איזה ערבוש, ספק מחבל פוטנציאל מתאבד, אל תבכה למה הבת שלי הולכת עם פייק, כי לא שמת אותה בבית ספר של הדתה. שאשתך תלך בחוץ ותפיל אנשים רק עם השיער הבלונד שלה, יש לה פרצוף של טוסט, אבל השיער שלה מפיל אנשים. מישהו פעם אמר לי, אני אומר לך רבנו, אני 4 דקות רצוף עוקב אחריה, אני רואה אותה עם הגב, 4 דקות אני מחזותי, חייב, אני חייב לי. הוא אומר 4 דקות הבלונד שלה עד הרצפה והכל אף, ואני השתגעתי. הוא אומר, הגעתי במהירות ככה, עקפתי אותה, ראיתי את הפנים, הלכתי אחורה. אמרתי לו, אז מה קרה? מה השתגעת? הוא אומר, השיער שלה גמר אותי. גבר או אישה בלי שיער, הוא חושב זה ספק חצי גבר. כל היופי של האישה זה השיער שלה. אתה מסכים איתי אתה? אני שאלתי אותם שאלה, ביבנה, מי לא רוצה פה אישה כזאת צדיקה? מי רוצה פה אישה? לא. אף אחד לא ענה לי. אמרתי, חשבתי הם באו כולם מהמצעד. חשבתי אלה משוגעים באו משנקין. רבותיי, מה ראש אשתך שמה שיער כיסוי על הראש שלה? המלכה המטמבלית הזאת בגלל מה עושה ככה עם היד, אליזבת.
ה-17, ה-16, אני יודע איך קוראים לה. היא שמה כובע, עם כפפות, מחמירה, נעל בובה עם חצאית עד הרצפה. גלגול היה של שרה, אני יודע מה זאת. אבל היא מבינה מה הערך של כיסוי, כתר על הראש. לא להפיל גברים השיער. כי השיער זה יופי, זה דינים. זה מביא את הגבר למצב שהוא חושב ומערה רק מהשיער שלה. עובדה שאיך הם מתות על השיער שלהם? כל יומיים אצל ג'וז'ו הספר. כל 5 דקות אצל סחי המספר. גם מספר את הראש, גם מספר סיפורים. ואיך הן אוהבות את הצהוב הזה? אמרה לי מישהי, בינינו אני הולכת לספר כדי לשמוע את הרכילות של מה שקורה בחולון ובת ים. אני הולכת לשם, אני שומעת את כל החדשות, מי בגדה במי, מי בגדי מי, מי קנה, מי מחר, מי נפל, מי התרומם, מי התרסק. שם אני שומעת הכל בביתה, אני לא צריכה ערוץ 2. לא צריכה עיתון בשבת. אם הייתה דתה אשתך, הייתה נכנסת למקומות האלה? אישה ששומעת שיש בגידות, מספיק שהיא שומעת שיש בגידות. היא הראשונה שבקושי עם בעלה תבגוד בו. אישה שהראית לה משהו יותר טוב מה שיש לה בבית, ברגע שיהיה לה צרה קטנה, היא תיתן צעד קדימה. היא ראתה אביבה פלטינה, אנטונלה ופרנקו. היא תגיע למצב שגם היא רבה עם פרנקו שלה. אז היא תחשוב שהיא אנטונלה. אבל אם היא הייתה קוראת על ניסיונות של רחל אמנו ורבקה ושרה ולאה, היא הייתה כמו הסבתות שלנו שלא ידעו חוץ מגבר אחד כלום בחיים. הסבתות שלנו אולי לא כל כך הרבה נהנו בעולם הזה, אבל הם לא סבלו, הם לא הושפלו, הם נפטרו עם שם טוב. מה רבה דתה? מה רע שתתחתן ותקיים את התורה כמו שהיא? מה רע שתשלח את הבת שלך לבית יעקב? שתשלח אותה לתהילה? כשהיא תבוא הביתה, היא לא תגיד, אבא, אני... יש לי ידיד חדש, הוא אוהב אותי. הוא כתב לי מכתב עם ריח של פולו פוצ'ו פוגו. הוא שם לי מעטפה, ובתוך המעטפה יצא ריח של ז'אן פול גוטייה. אבא, חבר הביא לי היום בלו שנל, בת 13, קיבלה בושם ב-500. ואחר כך אבא שואל למה בגיל 13 וחצי, 4 חברים שלו עשו אותה ביחד, אז אנסו אותה. כי שם הוא שם אותה, במקומות האלה, בבתי ספר האלה, בדיסקוטקים האלה, בברים האלה, לשם הוא שלח אותה, איפה שאין הדתה, איפה שיש אנטי הדתה. אני רוצה שתענו לי אתם עכשיו. אם אנחנו קיימים תורה ומצוות כמו שכתוב, מה הסכנה הכי גדולה שלנו, של הילדים שלנו? מה הסכנה? תענו לי. עזבו חרדים, עזבו דתיים, עזבו חילונים. בלי כיפה. עם חולצת נאוטיקה. מכנס של אנדר ארמו. וקפקפים של הוויאנס. אם הוא קיים תורה, במה הוא כבר יכול להסתבך? תענו לי בבקשה, אם אפשר כמובן. מה החיים שלי? רק אם השם יכול להסתבך, ולהסתבך איתו זה תענוג, במקרה כזה. מה הוא יכול להסתבך? אתה מגדל ילד בעדתה, יהודי, לפי דין תורה, לפי חוקי התורה, לפי מצוות התורה, עשה אתה עושה, לא תעשה אתה לא עושה. מה כבר אתה יכול להסתבך? אתה לא יכול להסתבך. אם הבת שלך אוספת את השיער, הולכת צנוע, לא מעיפה גברים השיער שלה, מסתכלת רק על הרצפה. אז היא לא תערער על אף אחד ולא תדלק על אף אחד, וגם אף אחד לא ידלק עליה. אתה לא יכול להסתבך. אם היא תצא לשידוך ולא תכיר אותו בדיסקוטק, אי אפשר להסתבך. כי כשאתה יושב בשידוך, אז אתה יושב פעם, מוצא חן בעיניך עוד פעם, לא מוצא חן בעיניך אף פעם. אבל אתה נרדם, ובדיסקוטק אתה נדלק, אתה מתאהב, אתה חם שבוי, ואז אתה מגלה שהיא פצועה מאיזה מקום. מה זה פצועה?
ביטוח לאומי, 95% נכות במוח. יד שיעית, 4,550 מיליון קילומטר. חיברו שתי מכוניות, שסי שבור, טמבון קרוע. אבל אתה כבר מאוהב, אתה כבר גל דלוק, וזה כבר מאוחר. מה קרה בשידוך? בשידוך אמרו לך עליה הכל, וואלה נשמע טוב. עכשיו באים נפגשים, לא נראה לי. היה נשמע טוב, אבל לא נראה לי, נרדמים. נראה לי ולא נשמע לי, לא נרדמים. אבל נשמע לי ולא נראה לי, נרדמים. אין דיכאון. אין פסיכולוגים, אין פסיכיאטרים, אין פסיכופטים. אין כדורים, אין רטלין, אין חרטה. לא נראה לי. הלאה, דלשי. בוא נעבור לבחור הבא. עוד שבוע, עוד שידוך. לא נראה לי. הכרנו עוד בחור, הכנו לו בהצלחה, נתפלל עליו. שתיים באו למרן החפץ חיים. אמרו לו, רבנו, אני רוצה שידוך לבת שלי. אמר לו, בסדר, שמעתי. אחרי שתי דקות יכנס מישהו, מרן, רבנו, אני צריך שידוך לבן שלי. אמר לו, תקשיב, אני לא שטחן. אבל אם תתפלל על הילדה שהייתה כאן לפני שהשם ישלח לה שידוך, ואני אגיד לאבא שלה שהוא יתפלל שהבן שלך יקבל שידוך, ודאי לי שהמתפלל על חברו אינה תחילה. מספר מרן החפץ חיים בארבע חודשים, שתיהם התחתנו עם גברים ונשים שונות. מה רע בלהיות יהודי בעדתה? מה רע? שאתה יודע שהבת שלך בשעות הנכונות בבית, אתה יודע מי החברות שלה. מה רע בלהגיד לילד לך, אין לך טלפון, אין לך אייפון. היום בבתי ספר לומדים דרך אייפדים. אין היום שיעורים בלי אינטרנט. בעדתה זה אסור. מה לעשות? זו הדתה. כי לפי ההדתה באינטרנט יש הרבה זימה, הרבה הצעות, הרבה פיתויים, הרבה התכתבויות, הרבה תמונות, הרבה סרטים, הרבה לכלוך. ולכלוך זה אנטי הדתה. הדתה זה קדושה, זה ניקיון. זו הדתה. איינשטיין היה פרופס, היה גאון בלי אייפד. גדולי עולם שהיו גדולים וחכמים היו גדולים בלי אייפון. היום אתה אומר לו 14 ועוד 12, הוא צריך אייפון. הוא צריך מחשבון של קאסיו. פעם אנשים ידעו 4 בריבוע כפול X בריבוע כפול Y נקודה X כפול Z, ידע מתמטיקה בשנייה. הוא גם היה יותר חכם, פיתח את המחשבה. היום כל המכשירים האלה גמרו את הילד, גמרו את האנשים. זה כן הדתה, רבותיי. רבותיי, אני רוצה מהשיעור הזה ניקח, קודם כל, להבין את המילה הדתה. כשאתה שומע בתקשורת השמאלנית, האנטי-יהדות, אנטי-יהודית, כשאתה שומע הדתה, תבין שהם מפחדים שאנחנו נתייעד. הם מפחדים שנחזור למקורות שלנו, לשורשים שלנו. שנהיה בני אברהם, יצחק ויעקב. מזה הם מפחדים? שיהיה ניקיון, שיהיה שלום, שלא יהיו גירושים, שלא ילדים אומללים יותר, שאבא יחזור הביתה, יתגעגע רק לאשתו. תראו כמה גרים התגיירו, כמה גויים רוצים ללמוד יהדות, כמה רוצים להתגייר, כמה רוצים להיות חלק מהעם הנבחר. ואלה שנבחרו רוצים למחוק את היהדות שלהם בשביל נזיד עדשים. זה עשיו. הגיע הזמן שנשאר יעקב, רבותיי. הגיע הזמן שנבין שלהיות יעקב זה ישראל, וישראל זה יהדות. ויהדות זה הדתה, והדתה זה שמחת חיים. פיקודי השם ישרים, משמחי לב. מצוות משמחות את האדם. מצוות זה שמחה. אבא, הגיע שבת, זו מצווה, כל המשפחה ביחד. איזה כיף ההדתה הזאת. אבל שאין הדתה, הילד בפלקה, הבת באומן, והבן השלישי הולך לאיזה עוד פליק קטן, והבת הרביעית הולכת לקבל כמה פלקות בתוך הפנים של המסכנה,
ואז ילדה אחת חוזרת בשש בבוקר מסטולית, ילד אחד ספק אם חוזר, כולם מסטולים, וזאת היא מגלה שאנסו אותה. זה כי אין הדתה. זה כי מכרו את היהדות של נזיד הדשים. איזה כיף זה שילד שלך מבסוט בלי סמים. הוא מעלה עשן מהתורה, במקום לעלות עשן מאיזה, אני יודע, צינגלה. רבותיי, אחרי השיעור הזה שנבין שיהדות זה מתנה. יהדות זה מתנת אלוקים. הדתה זה להיות בן אדם. הדתה זה שמחת חיים. הדתה זה אין צרות, אין הפתעות, אין גידות, אין אומללים. כי זו דרכה של היהודים. כפי שאחרי השיעור הזה נשכיל ונבין שלהיות יהודי זה המתנה הכי גדולה בעולם. תורת אמת נתן לנו, ברוך השם שבחר בנו. ליהודים הייתה אורה ושמחה וססון ויגר. אל תקרי אורה, תקרי תורה, שהתורה היא האורה הכי גדולה. השיבנו אבינו לתורתך, ואחזירנו בתשובה שלמה לפניך. רבותיי, שנחזור לקדוש ברוך הוא מהר, כדאי לנו. אם לא, זה הסוף שלנו. אם עד לכאן יש שאלות, בבקשה. רבותיי, מתנת איש אהוב ויקר, שבאמת את הערב הזה לקח, את כל הקבלות של הערב לקח על עצמו, יאיר הצדיק, שממש אמר שכל הערב הזה, כל מה שיהיה פה, הכל עליו. וזה לרפואת האדם החולה שהשיעור הוא, כל השיעור הזה התקיים לרפואתו. חיים מוטי בן אילנה, אבא לשבעה שחולה במחלה. אז הערב הזה באמת, למי שארגן אותו, לא היה את האפשרות ואמצעים לחלק פה מתנות וקבלות. אבל שיש יהודים טובים שמעריכים את הדתה, ורוצים שתהיה הדתה, כמו הבחור הזה יאיר, שאת כל מה שהוא עושה, הוא עושה למען הרפואה של הבן שלו, נוריאל בן יאיר, נוריאל נחמן בן יאיר, הוא עשה את זה מלב אוהב, לב שלם, כדי שעם ישראל לא יחסר להם שום דבר, שיצאו מהשיעור עם מתנות, ולא עם כל מיני הוראות קבע וכאלה. שאחרי השיעור הם יקבלו, לא יצטרכו לתת. בזכות אנשים כאלה, ובזכות עוד כמה שיושבים פה שהם גם כאלה, אנחנו יכולים להגדיל תורה ולהדירה ערב ערב לילה לילה, ולעשות לשם שמיים הכל. אז כל מי שהערב למען אותו אדם חולה, חיים מוטי בן אילנה, ותכף אנחנו נקרא את כל מי שיש לנו כאן גם, אבל בעיקר את הערב הזה שכולו כולו אורגן, פורסם, הוקדש, נתרם למען האיש הזה, שזקוק לרחמי שמיים מרובים, אם נקבל לעצמנו הדתה, וחלק מהיהדות אולי לא בחוץ, החילוניות לא מבינה את זה, אבל יהדות זה ערבות אחד על השני, זה אכפת לי אחד מהשני, זה אני מוכן לעשות למענך, כי המצטער בצער חברו לא יצטער בצער שלו. מי שמקבל קבלה על חברו לא יצטרך שיקבלו עליו. זו הדתה. זו היהדות. מי שרוצה יכול לצאת מפה עם יהדות, עם הדתה. שיהיה גבר, יגיד, אני רוצה להיות יהודי. אני רוצה מהם להיות יעקב, הייתי עד היום עשיו. הבאנו לפה ספרים על שבת, שהיא מקור הברכה. הבאנו לפה, אם אני לא טועה, משהו כמו 300 ספרים של שבת. הבאנו לפה 100 ספרים של אורחות צדיקים, מסילת ישרים ושערי תשובה בספר אחד. הבאנו לפה מעל 50 ציציות, הבאנו לפה מעל 1,000 דיסקים, שאת כל הסכום הזה תרם האיש היקר הזה, יאיר בן רבקה, לרפואת הבן שלו נוריאל נחמן בן יאיר, ולהצלחתו ולכל המשפחה שלו הקדושה. אז ככה שמתנת היהודי שרוצה הדתה,
מי מוכן לקבל על עצמו קודם כל ספר על שבת, 85 עמודים צבעוניים, מיוחדים, קצר וקולע, ספר מדהים. מי מהאנשים או מהגברים כאן רוצה לקבל עצמו מתנת התורם הזה תמורת 5 דקות קריאה ביום בלבד? מי רוצה לקבל עצמו להרים את הידיים? כן, ככה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. נשים למעלה, תספרו לי ביניכן שם כמה, שלא יהיה פה שוק רם ללוד. אז ככה, ספרים על השבת, נתחיל משבת. תתחילו מהשבת, מי שרוצה, 5 דקות ביום, יגמור את הספר מהר ויהיה לו הרבה הרבה מושגים מה זו שבת. מי רוצה מהגברים ספר שיעשה אתכם יהודים ותלמדו הדתה באמת? שזה שערי תשובה, אורחות צדיקים ומסילת ישרים בספר אחד. אבל תמורת 20 דקות ביום, שזה שנתן את זה יהיה לו משמעות למה שהוא נתן, ולא סתם זרוק בארון. 20 דקות ביום מתנת הספר, מי מקבל עצמו להרים את היד? 1, 2, 3, 4, 5, יש מלאי מוגבל, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, הלאה, עוד 3 יהיה מניין שם השם, 24, 24, 25, אשריך, מי אחרון 26 שם השם? מי אחרון? אשריך 26, מגיע להם כפיים לגברים פה. אלה גברים אמיתיים. נשים, אורחות צדיקים, סידת ישרים, שערי תשובה. מי שם, תעשו לי ספירה, מי רוצה כמה? בכבוד, בבקשה. אשריכם. מה? שבת 8? תביאו להם גם 10 שישאר להם 2 ספר. עכשיו. שבת קיבלת? עכשיו תקבל חיים שלי. רבותיי, דיסקים. כל מי שרוצה דיסקים מוזמן לקחת שהוא יוצא בכמות, כל כמות באהבה, העיקר שזה יהיה לשימוש. מי מהגברים כאן עדיין לא לובש טלית קטן על הגוף ורוצה, ירים את האצבע, אני אתן לו. הלאה, 1, 2, טלית קטן, 2, פתח להם את זה, אליהו, פתח להם, 2, 3, טלית קטן לגוף, 4, אשריך, כל מי שיקבל לעצמו שיפתח ויברך שהחיינו. רוצה טלית קטן? איך? תלית קטן, מי שמקבל תלית קטן רק שיברך שהחיינו. כן, צדיק שלי כך. צדיק שלי כך. שהחיינו לתליתות, צדיק, אשריך כך. מי שאין לו ורוצה, מי שאין לו ורוצה. אמן, אשריך רבי יגאל, מגיע לו כפיים. צדיק שהחיינו. תתבייש מהעבירות, לא מהמצוות כפרה עליך. קום בגאווה לקדוש ברוך הוא, אבא, אני מקבל עצמי תלית. אמן! אמן! אשריך, מי עוד מהגברים שקיבל תלית, שיברך שהחיינו בעמידה? מה? תלית לבעלך? בכבוד, בבקשה. השיעור הזה לרפואת דוקטור איגור מאולר, בן שרה סופה. השם יברך אותו ברפואת הנפש והגוף, אמן. אמן. רבותיי, מי שעד היום לא מקבל, אין לו טלפון כשר, אם יש לו ברוך השם, אבל מי שעד היום אין לו טלפון כשר ורוצה לקבל עדכונים, שיעורים חדשים, תקצירונים, תמונות מהשיעורים, כל עדכון, יש לנו ערוץ טלגרם ורשימת תפוצה בוואטסאפ, שזה לא קבוצות, אין שם דיבורים, נטו עדכונים ושיעורים, אין שם שום דבר. אז מי שרוצה ירשום מספר טלפון, ירשום אותו בטלפון שלו בזיכרון, וישלח הודעה, צרפו אותי שם ועיר, וכבר יצרפו אתכם. 050-63-222-63. תרשמו את המספר הזה, תכניסו לזיכרון, שלחו הודעה, צרפו אותי שם ועיר, יצרפו אתכם עוד הלילה. רבותיי, תל כביר, קהל קדוש, שם ברוך את כולכם בברכה, עד בלידיים. כל אשר תעשו קדושו בטהרה, תצליחו. השם ייתן לכם כלבבכם הטוב, וכל עצתכם ימלא אמן ואמן. תכף מי שעדיין לא קיבל תלית, תכף יביאו לכם עוד שקית של תליתות, ויחולקו פה. דיסקים כבר מחולקים חופשי, כל מי שרוצה, כמה שרוצה. השם יברך את התורמים של הערב,
את אלה שהיו נדיבים וארגנו את הערב בכל הברכות שבתורה, אמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.